חורף 1998. אנחנו מוזמנים להופיע בתיאטר דה לוויל. זה אולם מופעים מאוד חשוב למחול במרכז פריז. הלהקה בשיא ההתכוננות, המון מתח, זה כבוד גדול. כולם בהתרגשות לקראת הערב. אני מוצאת את עצמי עם בני הקטן, התינוק, בתוך העגלה, עושה סיבובים סביב הבניין, כשמסביב בענק הפוסטרים שלנו, אני מנסה להרדים אותו. לא מצליחה. לא מצליחה לגשר על הפער הזה. זה כבר זמן ארוך שאני יודעת שמשהו לא עובד. ואני יודעת שזה יותר מבין השאלה הקריירה, אימהות. תנועה בבסיסה עם מעבר ממקום למקום. קודם אני אוספת את העין לכדי כוריאוגרפיה, ואז מניעה אותה, מריצה אותה ברחבי העולם. אני מוצאת את עצמי כל הזמן בתזוזה. אני התחלתי לרקוד בגיל 23, זה בדרך כלל גיל שאנשים מפסיקים לרקוד בו. עד אז לא ממש סבלתי מחול, וכשכבר הייתי הולך להופעות מחול, בדרך כלל הייתי נרדם. רקדניות נראו לי רזות מדי, והתנועות שלהם לא אמרו לי שום דבר, אבל הייתה לי המון משיכה לדבר הזה שקראו לו מחול, והייתה לי הרגשה שיש שם קצת יותר מאשר תנועות וגוף יפה. כשהתחלתי לרקוד, ההבנה שלכולנו יש גוף ואיך שאנחנו מניעים אותו מאוד משפיע על החיים שלנו, ההבנה הזאת נפלה עליי כמו מתנה משמיים, או במקרה שלי מתנה מהכפות רגליים. וזה כל כך עמוק אצלי בפנים ומגיע כל כך רחוק, שאני די משוכנע שאם ראש הממשלה שלנו היה מזיז את האגן שלו בצורה שונה, כל החיים שלנו פה היו נראים אחרת לגמרי. כשאני מסתכל אחורה, אז אני רואה שבעצם כל החיים שלי הסתכלתי על המציאות כמו על מופע מחול. אני יכול לזכור בצבא את האימונים לכמו חזרות גנרליות ואת המבצעים עצמם כמו הופעות, כולל האיפור והאביזרים המיוחדים של הצבא והתלבושת, שזה בדיוק הטקס שאנחנו בדרך כלל עושים בחדר הלבשה לפני שעולים לבמה. וגם בשמירות שלי וגם בתצפיות שכבר הייתי לוחם, תמיד בראש המצאתי לעצמי כוריאוגרפיות, כשאני שומע מוזיקה למשל, אז הצלילים רוקדים לי, ועדיין כשאני רואה אנשים רבים או צועקים אחד על השני ברחוב, אני תמיד אבדוק את הכוריאוגרפיה שהם עושים. כשבנינו את המופע הראשון שלנו, את דירת שני חדרים, רצינו לעשות ריקוד מחול על זוג שחי בארץ ישראל, ולצורך הקלישאה או הסטריאוטיפ, הוא הולך למילואים והיא נשארת בבית ועושה כביסה. כל התנועות של המחול לא ממש הסתדרו לי, ובעצם הייתי צריך לחפש את התנועה האותנטית, לזקק את התנועה, נגיד, של גברים בצבא, שזה בעיקר גרבוצים וריח של גרביים בכל מקום. ובעצם התחיל אצלי מין, אני לא יודע איך להגיד את זה, אבל כל הבלט הקלאסי שלמדתי לא בדיוק עזר לי. והתחיל אצלי מין חיפוש של מה זה בעצם, נגיד, תנועה של כעס, או איך אתה עושה כוריאוגרפיה של כאב. הדרך שלי הייתה להתרחק לגמרי מהמחול ולהתקרב לגוף שלי ולחפש את זה בתנועה היומיומית שלי, כמו גירוד או סירוק או ליטוף, לבישה או הורדה של בגדים, תנועות של מאמץ, עבודה קשה וגם תנועות של אהבה ונתינה. אחרי סיור מאוד מוצלח וארוך באירופה, אנחנו חוזרים לארץ למספר רב של הופעות בסוזן דלל. כדי לנוח, יורדים לסיני. בדרך חזרה, עוברים במצפה רמון ומגלים שיש לנו פנצ'ר בגלגל. אנחנו תקועים ביישוב קטן, בלב מדבר גדול, שממה, ריק, כלום. זה תקופה די ארוכה שאנחנו מרגישים שמשהו לא עובד. וחושבים שאולי הפנצ'ר הזה זה סוג של סימן. אחרי ממש מעט חודשים, אנחנו עוזבים הכל מאחור ועוברים למדבר. התחושה הראשונה זה של התפרקות. זה כמו לפרק את עצמי מנשקי, כאילו, לשכוח את כל מה שידעתי. אם אני לא כל הזמן מניעה קדימה כדי להתברג ולהיות בין הכוריאוגרפים הנחשבים שמופיעים בתיאטר דה לוויל, מי אני? מה אני בפני העולם ומה אני בפני עצמי?
אנחנו מתמקמים באזור נטוש, אזור תעשייה נטוש, בתוך אנגר, אנגר שבור, ארוס, פסולת, חרה של יונים, תינופת. אני והאנגר מרגישים אותו דבר. לאט את הערס האורבני הזה מתחיל להחליף הטבע. אני ממיתה, משקיטה, מתחילה לנשום. אני לומדת את אי העשייה. זה נראה אולי מאוד מאוד פשוט לא לעשות, אבל למעשה זה תהליך של גמילה. ללמוד לוותר, לשחרר, לעזוב. המון כאב, המון דמעות. זה כמו ניקיון יסודי של האני. אני הקטן בתוך האנגר העצום, אני הקטן בתוך המדבר הענק הזה. האנגר נהיה מקום לעלייה לרגל, הוא מסקרן אנשים. כל מי שמגיע ורואה את המבנה הענק הזה אומר לי חד משמעית, את צריכה תוכנית עסקית. כאילו תוכנית עסקית זה הפתרון להכל. אבל אני התחלתי ללמוד מרווח ולשחרר ולנשום, ומבינה שיש לי כלים אחרים לגמרי לצמיחה. לאט לאט הקו המאוד לינארי וישר הזה מתחיל להתעגל. לי יש מין חיבה מוזרה כזאת למבנים נטושים. אני חושב שזה איזו תקלה בראייה שלי, אני לא מצליח לראות את הערס ואת הלכלוך ואת ההזנחה שיש במבנים שהם מוזנחים. אני רק מריח ומרגיש את הפוטנציאל, את האופציות שיש. זה מוזר, כי זה גם אצלי ככה לגבי אנשים וסטודנטים שאני מלמד, וגם רקדנים. אני אף פעם לא רואה את המגבלות שלהם או את מה הם לא יכולים. אני רואה רק את מה הם מוכנים לתת ומה הם יכולים לתת. כי רקדן טוב זה לא מי שמרים את הרגל למעלה בצורה מושלמת ועושה מלא מלא סיבובים. אני חושב שרקדן טוב באמת זה מי שמוכן להיות פגיע ולחשוף את הפגמים שלו בפני עצמו ובפני אנשים אחרים, כמו איזה יופי גדול. ואני חושב שמדהימה האופציה הזאת שיש לדברים מקולקלים, לתקן את עצמם ולהוציא המון יופי וטוב מתוך משהו זנוח והרוס ומקולקל. כשלקחנו בשנת 2000 אנגר ישן במצפה רמון והפכנו אותו למרכז מחול מצליח, התחלתי לראות את ההשפעה שיש לעבודה שלנו, לריקוד שלנו, לתנועה שלנו, על הסביבה המיידית שלנו. קרו המון המון דברים שלא צפיתי אותם, כמו אלפי אנשים שהגיעו לשם, וההצלחה המדהימה של המקום הזה. אבל דבר אחד הדהים אותי במיוחד, וזה הצד הכלכלי. אולי בגלל שזה תחום שהוא כל כך מדיד, והצלחה וכישלון אוטומטית מתבטאים בכמה כסף יש או אין לך בבנק. אני יכול לתת דוגמה, כשהרשות לפיתוח הנגב עשתה מחקר, הם עשו מחקר אימפקט על השפעה של מרכז תרבות קטן על יישוב קטן. ובעצם הם בדקו מה היכולת של מרכז, כמו מרכז אדמה, למחול, להשפיע על הסביבה המיידית שלו. והם גילו שמרכז אדמה מכניס לסביבה המיידית שלו כ5.5 מיליון שקל בשנה. זה לא כסף שנכנס לעמותה שלנו, זה כסף שעסקים מסביב, כמו בתי מלון, בתי קפה, מסעדות, אנשים שהזכירו את הדירות שלהם לסטודנטים שלנו, תיירנים, חברות הסעה, כל אלה נהנו מפעילות, נהנו מהכנסה נוספת דרך הפעילות של אדמה. 5.5 מיליון שקל. אני אגיד את זה עוד פעם, כי זה מה זה מתגלגל לי טוב על הלשון. 5.5 מיליון שקל, ואנחנו מדברים על פריפריה, אנחנו מדברים על מחול, לא תגידו קולנוע או מוזיקה בניו יורק. יש דברים במחקר כזה שאי אפשר לבדוק. כמו למשל גאווה ושמחה של תושבים, או כמה תושבים חדשים נוספו ליישוב בעקבות הפעילות של אדמה, או עליית ערך הנדלן באזור, או אפילו על יזמים שבאים לבדוק התכנות של להקים עסקים במקום, וגם אי אפשר לבדוק למשל את התדמית שמקום מקבל בזכות כזה דבר, כזאת עבודה. אני אישית באופן אישי מרגיש בבטן שאלה הדברים החשובים, הדברים האלה שאתה לא יכול למדוד אותם.
זה קרוב לוודאי גם הדברים שמעולם לא יזקפו לזכותנו, אבל מאוד מספקים, מאוד מסמכים ומאוד מרפאים. תרבות היא בבסיסה אורבנית. היא מרוכזת בערים, בעיקר בערי בירה. לפעמים נראה לי שהמערב העביר את מדורת השבט השבטית אל קדמת הבמה. אבל כאן במדבר, בלילות מלאי כוכבים, היינו יושבים ומתקהלים סביב המדורה. אנשים שהגיעו לרקוד, להרפות, להתבונן. לפעמים אני עם עצמי, ולפעמים עם בני משפחתי. יש לי 4 ילדים. 2 מהם ילדתי בלידה טבעית בבית. זה לא הייתה החלטה קלה, אולי לנתק אותם ממוסדות חינוך יותר נחשבים במרכז, ולהעביר אותם להלך יחפים על אדמת המדבר. אבל אני הרגשתי שזה הדבר הנכון. בבוקר הראשון שהתעוררתי במצפה רמון, מול החלון עמדה יעל. היא התבוננה בי, אני התבוננתי בה, וזה היה רגע ודאי של אושר. לאט מתוך אותו שקט, מתוך ההשקטה, רציתי לחזור ולייצר כוריאוגרפיה. להשתמש ב4 כיווני השמיים, אולי כמו 4 ילדיי. הלמעלה, האחורה, הלמטה, הקדימה. אותם 4 כיוונים שנותנים את התנועה המעגלית, המחזורית, שבהכרח מביאה איתה נראות ואנרגיה שונים. בקדימה, בפרנט, ככה מתנהלת החוקיות של הבמה. הבקסטייג' הוא מנותק. נראה שכשהמערב העביר את מדורת השבט, הוא שכח את 4 הכיוונים, ויחד איתם את כל האינפורמציה והמידע שתמונים בו. מקדימה יש סכסוך, יש קונפליקט, יש משבר, דרמה. אולי אלה הם שלוקדים את הצופה. משהו בזה הרגיש לי לא רלוונטי יותר. אני לא יודעת מה נכון, עדיין אני לא יודעת מה נכון לשים על הבמה, אבל אני יודעת בוודאות שבמציאות חיינו, כשאנחנו הולכים רק עם הקו הישר הלינארי ושומטים את הלמעלה, את האחורה ולמטה, זה נעשה מצורך לתפוס, לאחוז, למקם את עצמנו בכל מחיר, ואולי מפחד עמוק, לאבד את המקום ולאבד את האנשים שאותם אנחנו אוהבים. עזה כמוות אהבה. עזה כמוות אהבה. זה שם המופע החדש שלנו. אנחנו רואים על המסך עכשיו 2 רקדנים, צעירים ויפים, גבר ואישה. הם רוקדים את עצמם, אולי הם רוקדים אותנו. כל הסטריאוטיפים של מערכות היחסים בין גברים לנשים עולים לי מול העיניים, ואני ככה תוהה האם יש לנו את האופציה להסתכל על הדואט הזה ולראות בו גם דברים אחרים. בוא נגיד למשל קונפליקט, סכסוך, מאבק. בוא ניקח באופן מאוד פרובוקטיבי ונגיד שהריקוד הזה בעצם מייצג את המאבק בין ישראלים לפלסטינאים. אולי זה בכלל מאבק בין עשירים לעניים, שחורים ולבנים, דתיים וחילוניים. יכול להיות שבכלל הזוג הזה הם אח ואחות. אולי בכלל הריקוד הזה מייצג איזשהו מאבק בתוכי, בין ניר שנורא אוהב לעשן לבין ניר שמבין שזה קצת מזיק לו. אנחנו יכולים להכניס לתוך הדיוק והמופשטות של המחול בערך כל דבר שנרצה. כי התבנית הזאת מאפשרת לנו בעצם לראות ולהבין דברים בצורה שונה, לא בצורה השיפוטית שבדרך כלל אנחנו מסתכלים על דברים כמו מי צודק או מי אשם. ואני חושב שהמחול יכול לייצג, אני אגיד את זה אחרת, במחול, כמו במציאות, אין מנצחים ואין מפסידים. יש פשוט 2 אנשים שרוקדים. אני אגיד את זה עוד פעם, כי זה ממש חשוב לי, אבל במחול, כמו במציאות, אין מנצחים ואין מפסידים. יש גופים שנעים באותו זמן ובאותו חלל. בשבילי,
באופן אישי, הריקוד הוא מין הדרך הכי מהירה לרוח. זה כמו הדלת השקופה הזאת שמנחשת אותי ונפתחת לי מעצמה, לאלוהות, לכוח של היקום, לכל היש. כל אחד ממכם ייתן לזה את השם שמתאים לו. אבל זה פותח לי איזושהי דלת שלא נתפסת בהבנה הגברית הלינארית שבדרך כלל אני מסתכל על דברים. אני יכול לזכור שבתקופות שישנתי שתי קופסאות נובלס ביום, כשהיינו מופיעים הייתי שומר תמיד את הסיגריה האחרונה לדקה הזאת לפני שעולים לבמה. אז חשבתי שאני מכור, היום כשאני כבר לא מעשן, אני יודע שבעצם הייתי צריך את המסך עשן הזה, את המשהו הזה שיקה את התחושה הזאת של הפתיחה, של העושר הגדול הזה שהגוף שלי חווה עם עצמי ועם התנועה, וזה לא באמת שינה לי אם מופענו בפריז או בסדרות על הגבול של עזה עם כל המשמעות של זה. שוב שינוי. עכשיו אנחנו בסדרות. אני מיישמת את ההליכה קדימה כמו הליכה אחורה. זה יכול להישמע כמו להישאר במקום, לעמוד במקום. אבל בשבילי זה מה שמחבר בין תרבות למציאות, אומנות, קהילה. אולי גם בין עוצמה לפגיעות, חולשה ואומץ, לא כניגודים אלא כדברים שנותנים את השלם. אולי לא כל כך פשוט לחשוב על עוטף עזה כעל שלמות. ונראה לי שהרבה יותר נחשב להגיד שאני כוריאוגרפית מצליחה בפריז, מה שכוריאוגרפית בסדרות. אבל כאן אני מחפשת את הזכות ליצור מאותו שקט, מאותה השקטה במציאות שבפרנט שלה יש את הסכסוך, יש את הקונפליקט, יש את המשבר, יש את האלימות. לא קל, לא היה לי קל לחזור ולהרפות בתוך המציאות הזאת. בפעם הראשונה שיצרתי סדנה להשקטת התודעה בסדרות, בבית החדש שלנו, הגיעו המון אנשים וגם מאוד מאוד שונים. וכולם מיד קפצו למים, רקדו והזיעו ונשמו ופתאום אזעקת צבע אדום. בבת אחד כולם נמלטו לתוך המרחב המוגן, ולאט לאט חזרנו בחזרה. ואז אתה מבין שכל מה שיש לך זה להישאר במקום, לנשום עמוק ולהרפות. אני מזמינה אתכם לרגע אחד לעצום את העיניים, רק לראות מה זה אומר, אפילו לשנייה, להישאר עם כל מה שיש לי. תחשבו, אחרי הבהלה הזאת, רק לקחת נשימה, להסכים להיות עם האגן, לחבר אליו את הראש, לרגע להרגיש את החשיפות הזאת, את הפגיעות, שאולי יותר מהכל, היא זאת ששומרת עלינו. נשימה עמוקה פנימה, נשימה עמוקה החוצה, ואפשר לחזור לפתוח את העיניים. תודה רבה לכם.